זמן לשחק בבום ביץ' בפעם הראשונה. אוקיי. סבבה. יש עכשיו טיטוריאל, אוקיי. אז הגיע הזמן להיכנס למשחק הראשון שלי. במפה הזאת, שזה כרגע האופציה היחידה. אז עכשיו אני אזרוק עליהם טילים. נשמע מצוין. ועכשיו הגיע הזמן לספינות. אוקיי. אחלה. כאילו הבניין הזה זה הדבר העיקרי שאנחנו צריכים להרוס. סבבה. יופי, ניצחנו. אמא, למי את? עוף לי מהמסך, יאללה. יום אחד זה יקרה. אני מאמין. אוקיי. קדימה, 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 קדימה. יאללה, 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 יאללה. יש, אוקיי, אוקיי. נו, באמת. אומייגאד. נו, אבל אני גם ככה ארוס את זה בסוף. למה? נו, אני גם ככה אגיע למבנה העיקרי בסוף. הנה, רואים? הצלחתי. אוקיי, סבבה, סבבה. כן, סתמו, סתמו. וואי וואי. אוקיי. עכשיו אני אשים אותם פה. כמה שיותר קרוב למבנה הראשי. זרוק עליו טילים, וגם לפה. למה לא זרקתי על הרובה הזה את הטילים האלה? חבל. הנה. אופי, אופי, יאללה. יש, ניצחתי. וואו. לא אשקר? דווקא משחק כיף. אוקיי. אבל זה מרגיש די מצחיק שגם בהיידיי, גם בבום ביץ' וגם בקלאש אוף קלאנס יש את הטרנזישן של העננים. יפה. והנה זהו, ניצחתי. עכשיו אני רק צריך שהם יסיימו עם הבניין הזה. הנה. וגם קל, גם כיף. אופי, אופי, קדימה. אוקיי. היי. אוקיי. אני אשים אותם בצד הזה. אוקיי, אשלח עכשיו טילים לשם. אשלח טילים לשם. קדימה. קדימה, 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 קדימה. קדימה. קדימה, קדימה. יש, אוקיי, אוקיי. כן, צריך, הסיבה ששמתי אותם בצד הזה, זה כדי שהם לא ידרכו על המוקשים. אופי, יאללה. אופי, יאללה. אוקיי. דווקא משחק כיף, דווקא. אוקיי, יש פה שני מבנים תוקפים. זה פשוט מגדלים מעץ עם אנשים עם מקדחים למעלה. אני אראה טילים לשם. אוקיי. קדימה, קדימה. עכשיו הגיע הזמן לתקוף את המבנה המרכזי. יש! אוקיי. נו, מה אתה רוצה? עוף מפה. סתום את הפה, אומייגאד. די כבר. אוקיי. עכשיו, מאיזה צד אני אבוא? אני אבוא מהצד הזה. אוקיי, אז עכשיו אני אשתמש בטילים שלי על הנשקים האלה. זה תותחים, אוקיי.
פשוט נראה ממש דומה לרובים האלה מקודם, רובים גדולים כאלה, התותחים האלה. זה קצת קשה להבדיל. קדימה, קדימה, תראו מהר, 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 מהר. וואי, וואי. אוקיי, לתותחים האלה יש ריינג', טווח כזה, בגלל זה הם לא ירו על החיילים שנשארו לי. איזה כיף, וואו. אוקיי. עכשיו צריך למצוא צד טוב. נבחר פה, אני חושב. כן, אני חושב שאני אבחר פה. יאללה. נו, שוב, אבל למה לשים את המגינים האלה? אני גם ככה אגיע לזה בסוף, נו. סתם לבזבז לי את הזמן, נו באמת. רואים, אתם כבר בחצי חיים למבנה הראשי הזה. נו, הנה, רואים, הנה, עוד שנייה הוא מת. נו, אז למה לעשות את כל המאמץ הזה? נו, סתם מבזבזים זמן, אוי. אוקיי. די, די, יופי, יופי. יאללה, די, סתמי את הפה. אוקיי. המשחק הזה זה פשוט כמו הגרסה היותר כיפית של Clash of Clans. אוקיי, אז איפה אני אשים את החיילים שלי עכשיו? פה. אוקיי. נזרוק לפה את הטילים שלי. על הרובה הענקי הזה. לרובה הזה אין הנה, אין לו חיים בכלל. נו, אבל שוב, למה כל נו, אני גם ככה הולך לנצח עוד שנייה. יש גם תותחים שם, אוקיי? צריך להיזהר. ואין לי טילים, אוי, אוי. יאללה, מהר, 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 מהר. יש! אוקיי. סתמינו, אופי. יאללה. יש! אוקיי. עכשיו אני אמקם את הסירות שלי עם החיילים. יש זמן שאני אשתמש בטילים שלי על הרובה הזה. איזה מין רובה זה? זה לא משנה, הוא גם ככה מחוסל עכשיו. וואי וואי. זה לקח המון זמן. וואו. אוקיי. משחק כיף. וואו.